שלום וברכה. לפני שנים רבות היינו המשפחה שלי ואני באוסטרליה הרחוקה, והיינו בדבר שנקרא מבוך, אבל אמיתי, גבוה כזה. אתם לא יכולים לדמיין את עוצמת התסכול, הקושי, לחצים שהייתי שם, כאשר לא מצאנו את הדרך החוצה. חיכיתי כל כך להגיע לפחות למגדל, ככה לראות קצת את הדברים מלמעלה, אפילו באופן חלקי, כדי שאני אוכל בעצם להוציא את המשפחה, את הילדים החוצה. נזכרתי בסיפור הזה לאחרונה, כאשר התחלתי ללמוד יותר לעומק על נושא הלמידה, ויש לזה השלכה, זה הדגמה לשלושת רמות הלמידה הקיימות גם במוח שלנו. בסדר? הלמידה התקועה, הלמידה שרואה במרחב מינימלי, והלמידה שהיא רואה ממעוף הציפור. תכף נרחיב על העניין. לפני כן נציג את עצמי טיפה. לי קוראים חיים. ב-30 השנים האחרונות אני עוסק בחינוך עם נוער, בעיקר נוער בגיל ההתבגרות וסטודנטים, וב-15 שנים האחרונות מאוד מטריד אותי מה באמת התפקיד שלנו כמורים, במיוחד בעידן שבו המידע נגיש לכל, ובעקבות זאת אני שואל הרבה שאלות, לא רק אני, למעשה עם הצוותים שנמצאים יחד עימי, אנחנו שואלים הרבה שאלות, והגענו להרבה תובנות מעניינות, שאותם אני ארצה לחלוק עמכם. כאן כרגע אתה נמצא בתחום שעוסק בנושא הלמידה, איך לומדים וכזה, דברים שהתבררו גם בסרטון הבא.